העולם כולו מחכה למוצרים שלכם. אז תנו לנו במכון הייצוא לסייע לכם להצליח ברמה הבינלאומית. מכון הייצוא מעניק מדי שנה לאלפי יצואנים ישראלים מגוון שירותים וכלים להצלחה בינלאומית בעזרת שלוש דרכים מרכזיות. המכללה לייצוא ושיווק בינלאומי מספקת כלים הכרחיים במגוון הכשרות בהדרכת אנשי מקצוע מובילים במשק. שירותי מידע וייעוץ, החל מהצעד הראשון ועד לתחילת הפעילות אל מול שווקים ברחבי העולם. יצירת הזדמנויות עסקיות מותאמות לצרכים שלכם. פנו אלינו עוד היום כדי שנוכל לסייע לכם בדרך לייצוא מצליח. מכון הייצוא, מייצרים הזדמנויות עבורך. טוב, שלום לכולם. שמי דפנה שטרנפלד, אני מנהלת את המכללה לייצוא ולשיווק בינלאומי. ברוכות ובואים וברוכים הבאים לוובינר שלנו היום, שיעסוק במכונה עסקית. מה זה בעצם המכונה העסקית? זה כל הדברים שאתם עושים בעסקים שלכם, בעבודה שלכם, איתור הלידים, איתור לקוחות פוטנציאליים, הרחבת העסק, הניהול שלו. כל זה, זה מכונה עסקית שצריך לדעת לנהל אותה. במיוחד בשביל כך הזמנו לכאן שוב את מוטי אזולאי, הוא יזם ומייסד קבוצת מגדלור לעסקים, חברה לייעוץ אסטרטגי, הוא סופר ומומחה בהשבחת חברות, והניסיון עבודה עם מנכ"לים, ויש לו עוד הרבה מעלות אחרות, והוא בוודאי יספר לכם עליהן, ומוטי ילמד אותנו איך להפעיל מכונה עסקית טובה ומשומנת ונכונה לעסקים שלנו. הוובינר, כמו תמיד, מוקלט, יעלה לאתר המכון, תוכלו לצפות בו בזמנכם, ואני מאחלת לכולכם צפייה נעימה והפקת תועלת מהצפייה בוובינר. מוטי, הבמה שלך, בבקשה. בוקר טוב, שלום דפנה, שלום לענת, שלום לענת, תודה לכל הצוות המדהים כאן במכון הייצור שמייצר את ההזדמנות הענקית הזאת לכולנו להיפגש כאן בזום. אז בוקר טוב לכולם ותודה ענקית לכם שהצטרפתם אלינו, איזה כיף שאתם כאן. אני מאוד מאוד אוהב להיפגש כאן במכון הייצור, ותמיד שאני נפגש דרך הזום אני מאוד מאוד אוהב שאתם פעילים, אקטיביים. הצ'אט שלנו פתוח, הצוות שלי ושל מכון הייצור נמצא כאן מאחורי הקלעים כדי לענות לכל שאלה, להעביר אליי שאלות שעולות לכם תוך כדי שיחה. זאת לא הרצאה, זה בעצם שיח שמתקיים בינינו. אם משהו לא ברור, אתם צריכים מעמקה במשהו, יש לכם שאלה שעולה, פשוט תקלידו וזה יגיע אליי ממש תוך כדי מהצדדים. יש פה גמדים קטנים שעושים את העבודה הנהדר, אז הכל מגיע אליי. אז בוקר טוב וברוכים הבאים, שמי מוטי אזולאי, מגדלור לעסקים, ואנחנו מתחילים. אז בואו נשתף את המצגת ונתחיל מכאן. אז היום אנחנו הולכים לדבר על המכונה העסקית. זה אחת מההרצאות או מהתחומים או שכל עסק צריך שיהיה לו, ואנחנו הולכים ממש לצלול ולהבין מה זה מכונה עסקית. אני יודע שבהתחלה זה נשמע סיסמה, אנחנו הולכים לפרק את הסיסמה הזאת לגורמים ופשוט לראות איך היא הולכת להביא לעסק שלכם ערך אמיתי. אז יאללה, בואו נתחיל. השנייה אחת לפני שנתחיל, קצת עליי, שמי מוטי אזולאי, ואני מגדלור לעסקים. אני חוקר השבחת חברות בדיגיטל. אני כרגע עושה את זה במסגרת דוקטורנט, לימודי דוקטורנט באוניברסיטת אירופאין בליסבון. בשנים האחרונות עזרתי למאות עסקים לפרוץ קדימה ולהגיע לביצועי C. אני עובד בעיקר עם חברות שהן חברות מצוינות שרוצות לתפוץ קדימה וללכת ממש את השלב הבא אל עבר הגדילה העסקית שלהם. אז ברוכים הבאים, וממש כדאי שנתחיל כי יש לנו מלא מלא מה לתת לכם. אבל שנייה לפני שנתחיל, חשוב לי מאוד להכיר אתכם. אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה להעלות שלוש שאלות קצרות פה בתוך הזום, בסקר. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לענות. אז בואו נעלה להתחיל עם השאלה הראשונה. אוקיי, אז השאלה הראשונה היא כבר על המסך. אני רואה את השאלה הראשונה על המסך. אוקיי, אתם מוזמנים לענות, בבקשה. אוקיי, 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 עוד תשובות, מצוין, מצוין. אז השאלה הראשונה, למי למכם יש סיסטם בעסק? מצוין. מעולה, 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 מעולה. התשובות מאוד מעניינות. אתם לא תאמינו, אבל 43% שואלים מה זה סיסטם. ורק 17% מהנוכחים פה בחדר אומרים יש לי סיסטם. בואו נראה את השאלה הבאה.
בבקשה. אז השאלה הבאה כבר על המסך. אוקיי, מעולה. למי יש רשימת תפוצה? אוקיי, אתם בהחלט קהל מצוין ומייצג, אז אנחנו רואים פה את התוצרים, עוד אחרונים להצביע, זה חשוב, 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 כדי שאני אדע בדיוק איפה להעמיק ומה לתת לכם היום. אז אנחנו רואים שכמעט ל-40% מכם אין רשימת תפוצה, ול-53% יש רשימת תפוצה עם מעל 1,000 רשומות, ורק ל-9% מעל 2,000. אוקיי, שאלה אחרונה חביבה, בואו נעלה אותה. והשאלה האחרונה, הסיסטם שלי נשען על... מצוין, מצוין, עוד תשובות, עוד תשובות, זה מצוין. מדהים. אוקיי. אז אחרונים חביבים לענות לשאלה האחרונה בבקשה, מצוין, הנה התוצאות איתי. אז יש לנו 27% שנשענים על משפחים שיווקיים, 14% על רשימת תפוצה ו-23% על פריסטייל, וכל השאר הם על אחר, אנחנו עוד מעט נלמד מה זה אחר גם. מצוין, יש לנו קהל מייצג ואמיתי וכנה, איזה כיף שאתם פה. יאללה, בואו נתחיל ונעשה קצת בלגן פה וסדר בכל מה שקשור למכונה העסקית. בואו נוריד את הסקר רק שיוכלו לראות את השקפים. אוקיי, אז יש השעיה שנייה. כן? יש אילן השקף, יועד? צבי יועד. אוקיי. אתם רואים עדיין את אתם רואים את המצגת או שאתם עדיין רואים את הסקר? רואים את המצגת. רואים את המצגת? מצוין, אז בואו נסדר את זה גם אצלי. מצוין, זהו, התגברנו על פלאי הסקר והטכנולוגיה, המכונה העסקית. חבר'ה, מה שאנחנו רואים פה בסרטון זה בעצם מנוע שעובד בשריפת דלק ממש מדויקת. מי היה רוצה שהעסק שלו יעבוד בצורה הזאת, שהעסק שלו ירוץ ופשוט יעבוד בצורה נקייה ומדויקת? זה המכונה שאני מדבר עליה, אבל בואו נרד לפרטי פרטים ונראה איך מייצרים מכונה כזו מדויקת שמאלצת את כל האנשים סביבי לנקוט פעולות אל עבר המטרות שאנחנו נגדיר אותם. אז כמו כל דבר, רובנו היינו פה בצבא, אז כל דבר מתחלק לשלושה חלקים, אנחנו רואים פה בתוך המכונה שלושה משולשים. המשולש הראשון הוא בעצם המשולש של ההתחלה, יש את המשולש של האמצע ואת המשולש של הסוף. המשולש הראשון זה מה אני קולט, מה המכונה קולטת לתוך כל שרשור המכונה עצמה. בואו נתקדם ונראה, תכף הכל יהיה ברור, אין מה לדאוג, זה רק התחלה. בואו נתקדם, אנחנו רואים שבעצם השני הוא התהליך, אפשר להתקדם, והשלישי הוא בעצם התפוקה. אז יש לנו קלט, יש לנו תהליך ויש לנו תפוקה. בואו רגע נפרק את זה שזה יהיה יותר ברור ויותר פשוט. בואו נגיד לדוגמה שיש לנו, נגיד שיש לי בסטה בשוק. אם אני לא אבוא בבוקר, יפתח את הבסטה, יסדר את הסחורה שלי, את התפוחים, את הפירות, את whatever it will be, ירסס את זה במים שזה ייראה מושך, טבעי ומגרה, ישים שליטי מבצע, ייקח את המגפון וייצוק רק היום פירות טריים מהשוק, טה-טה-טה-טה, 3 ב-10, אנשים לא יבואו. זאת אומרת שאת המכונה, מי שמפעיל, זה אני, בעל העסק. אז הדבר הראשון זה קודם כל אני נדרש להגיע ולהפעיל את העסק. לאחר מכן יש תהליך ובסופו של דבר יש תפוקה. בואו נתקדם ונראה את זה הלכה למעשה. אז אנחנו רואים שבעצם התהליך הוא תהליך סיבובי. אני מתחיל את הפעולה, אני גורם לכל המכונה לעבוד, אני מקבל תפוקה בסוף ואני משפר אותה וחוזר חזרה. אנחנו רואים שהתהליך הוא כל הזמן תהליך מעגלי של 360 שמתחיל בי ומסתיים בי. אז מה זה בעצם מכונה עסקית? מכונה עסקית היא בעצם כלי שאנחנו בונים בתוך העסק שלנו, שהוא כלי מאוד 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 מדויק, שמאפשר לנו קודם כל להבין לאן אנחנו הולכים. אנחנו מתחילים קודם כל בלהגדיר את המטרות ואת היעדים. אם הכל קורה, אם הכל לטובתנו, מה תוצאת השיא שנשיג בסוף הדרך? לדוגמה, אני רוצה כל חודש או כל רבעון לפתוח X לקוחות חדשים.
אני רוצה לשמור על X רווחיות מסוימת, אני רוצה לשמור על Y מחזור מסוים, וכן הלאה וכן הלאה. קודם כל, בתחילת מכונה אנחנו מתחילים מהסוף, ובונים בתוך המכונה, שמים בתוך המכונה בסוף את השיא ההצלחה שאנחנו רוצים להשיג. מפה, reverse engineering, אנחנו בונים את כל המכונה. בואו נראה מה יש בתוך המכונה עצמה, כדי שנוכל להבין מה אנחנו צריכים לעשות. אז בתוך מכונה, קודם כל, יש את הצלע השמאלית, שהיא הצלע שמתחילה את הכל, היא צלע הלידים. בצלע הלידים, אם גם מתחלקת לשלושה חלקים, היום האלמנט הצהלי פה יהיה, אז האלמנט הראשון בתוך החלוקה של הצלע הראשונה, הוא בעצם בניית רשת. מה זה בניית רשת? צריך להבין שלפני שאנחנו הולכים ומשקיעים תקציבי שיווק מאוד גדולים, ומי שהיה בהרצאה הקודמת שלי פה במכון, מבין שאני קודם כל דוגל בלבנות את הרשת ואת היכולות ואת הנוכחות שלנו, ולהשתמש בכלים האורגניים שקיימים. אם לא צפיתם בהרצאה שלי מי צריך תקציב שיווק שהייתה פה לפני מספר חודשים, תחזרו אחורה, זה נמצא באתר של המכון הייצוא או ביוטיוב, ותוכלו ממש למצוא את ההרצאה הזו ולקבל את כל המידע על איך מפצחים שיווק אורגני. והיום אנחנו בעצם מדברים על החלק הראשון של ייצור לידים. ייצור לידים בבניית רשת זה אומר שלי יש חברים בתוך הדף הפרטי שלי, אם זה הדף שלי בפייסבוק לדוגמה, או בכל רשת חברתית אחרת, יש לי קודם כל את החברים או את העוקבים אחריי. האנשים האלה הם בעצם אנשים שאני אספתי מכל מיני תחנות בחיים שלי, אם זה מהצבא, מהתיכון, מהאוניברסיטה, מהשכונה, מהגן, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. האם הם הלקוחות שלי? לא, הם לא הלקוחות שלי, ולא משנה כמה פוסטים יפים אני אעלה לתוך הדף, ולא משנה כמה אני אבקש מהם לעשות לי לייקים, הם לא הלקוחות הפוטנציאליים שלי. הלקוחות הפוטנציאליים שלי נמצאים ברשת שלי. מה ההבדל בין פרסום בדף שלי לבין פרסום ברשת שלי? אם אני מסתכל על החברים שלי, אני ממפה את החברים ואני מסתכל ורואה למי יש הכי הרבה חברים. נגיד שמתוך 1,000 חברים שיש לי, 2,000, 3,000, זה לא משנה המספר, יש 10 שהם מאוד בולטים, שיש להם הרבה engagement, מעורבות בדף שלהם. יש שם המון, המון פוסטים שעולים, ויש להם כמות חברים שהיא הגבוהה ביותר ברשימת החברים שלי, הכי מתקרב ל-5,000. לאנשים האלה אני אפנה ואני אבקש את עזרתם בלהמליץ אליי, בלהציג אותי, בלעשות איתי אולי איזשהו וובינר, אולי גם לעשות שייר לפוסט שלי עם המלצה. האנשים האלה הם בעצם סוג של משפיענים שנמצאים בתוך הרשת שלי, והם יכולים לעזור לי לקדם ולהגיע ללקוחות הפוטנציאליים שלי. אז קודם כל אני מדבר על בניית רשת. גם אם אתם עסק, בתוך העסק שלכם, אתם תוכלו לעשות את הדבר הזה דרך הדף הפרטי, או דרך עולמות התוכן של לקחת את האנשים שעוקבים אחריכם, שהם יהפכו להיות הממליצים שלכם. זה אומר המלצות בתוך הדף שלכם עצמו כהמלצות על עסק, או לקחת ממש ולכתוב פוסט עליכם, או לעשות וובינר איתכם, או פשוט לעלות בדף שלהם המלצה עליכם. חלק השני בתוך צלע הלידים, אולי אפילו לפני, נכון. אני רוצה שתבינו מה זה בעצם, מקודם שאלתי אתכם על רשימת תפוצה. יש רשימת תפוצה שהיא בעצם הרבה אנשים לא מבינים מי קורא היום מיילים, למה אני צריך לשלוח מיילים, למה אני צריך להשקיע בלבנות רשימת תפוצה. היום כל מה שקיים בעסק דיגיטלי זה בעצם רשימת תפוצה. כשאני מתחיל לעבוד עם עסק, אני תמיד אשאל אותו כמה רשומות יש לך ברשימת התפוצה. למה? כי יש נוסחה שעובדת ואומרת שרשומה אחת שווה לשקל הכנסה בחודש. יש לכם 1,000 רשומות, זה שווה 1,000 שקל בחודש הכנסה. יש לכם 10,000, זה 10,000 שקל בחודש הכנסה. יש לכם 100,000, זה שווה ל-100,000, וכן הלאה וכן הלאה. ולכן רשימת תפוצה חייבת כל הזמן להיבנות. בעסק צעיר שרק התחיל את הדרך, מצופה ממנו בשנה הראשונה לפחות לגייס 1,000 רשומות לרשימת התפוצה. אם אין לכם 1,000 רשומות, כנראה שהשיווק שאתם עושים הוא לא ממוקד, הוא בפרי סטייל, ואתם כנראה לא שמים דגש על הדבר הנכון ביותר. אם אתם רוצים עסק גדל, יציב, עם חוסן, בדיוק כמו שיש למדינה נוסחת חוסן, גם לעסק יש, יש בעצם נוסחת חוסן. אחד מהרכיבים הדומיננטיים ביותר זה רשימת תפוצה. אז רשימת תפוצה בונים בצורה של מתן ערך, במטרה שאנשים יוכלו להגיע לתוך הדף שלכם ולהשאיר לכם את הפרטים, לקבל ממכם מידע ראשוני ולשמור אתכם על קשר. אנשים לא קונים כי אומרים להם לקנות. אנשים קונים כשהם מרגישים ורואים ויודעים שיש לכם פתרון אמיתי עבורם. איך עושים את זה? הכי קל והכי נכון והכי זול דרך רשימת תפוצה.
אז אמרנו שבמכונה העסקית שלנו יש לנו את בניית הרשת, והשלב השני הוא בניית הסמכות. איך אני בונה את הסמכות שלי? אם לדוגמה, רק עכשיו הפכתי להיות יבואן לבקבוקים לאוכל לתינוק. איך מפה אני הופך מותג שהוא לא מוכר לבעצם לסמכותי? האם אני מציג תעודות? האם אני מציג סרט פרסומת? מה אני צריך לעשות? מה שאני צריך לעשות זה לא להשקיע את הכסף שלי בכל מיני קמפיינים מאוד מאוד גדולים, שהם קמפיינים שיווקיים אגרסיביים, שלפעמים עושים בדיוק ההפך. בשלב הראשון אני צריך בעצם לאסוף עדויות של משתמשים במוצר שלי. אם זה דרך קבוצות שהן קבוצות מיקוד, שנתתי לאמהות צעירות את אותו בקבוק חדש להשתמש בו. אם זה דרך סיפורי הצלחה שהן מעידות, מעלות סרטונים, אני מעלה אותם לוובינר ושואל אותם מה ההבדל בין בקבוק א' לבקבוק ב', איך הילד ישן, ועוקב אחרי זה תקופת זמן, מראה תמונות של התינוק אולי מחזיק את הבקבוק, תינוק אמיתי, אותנטי, ואני בעצם לאט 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 בונה את הסמכות. מזה שאנשים עשו איתי וובינר והמליצו עליי בשלב בניית הרשת, אני כבר בונה את הסמכות שלי, כי יש לי כבר 10, 15, 20, 30, 200 אנשים שהעלו סרטונים אותנטיים לרשת, שתהיגו ושמו אשטגים בתוך הפוסטים שלהם, שמשתמשים במוצר שלי, וככה אני בונה את הסמכות שלי. אם אני אעלה למעלה ויגיד, תשמעו, הבקבוק תינוק הזה שאני הבאתי, הוא הבקבוק הטוב ביותר בעולם, הוא הבקבוק הנכון ביותר, משרד הבריאות, ה-FDI האמריקאי, וכן, אלו דברים שעוזרים, אבל הם לא דברים שמניעים אנשים לקנייה מיידית. ולכן בניית סמכות היא לא להשתמש דווקא בכל התעודות, או בכל התארים, או בכל התקנים שאתם משתמשים בהם. בניית סמכות נוצרת מלמטה, והיא זו שתיצור לכם את האופציה פשוט לקבל כמה שיותר אהדה, ולבנות את הסמכות והאוטוריטה שלכם בתחום שלכם. הנה כבר שאלה מיעל שומרון, מה החשיבות של רשימת תפוצה כשפחות קוראים מיילים? אוקיי, אז זו שאלה מצוינת יעל. הרעיון הוא קודם כל ברשימת תפוצה, אנחנו עוצרים רגע לשאלה, מה הרעיון של רשימת תפוצה כשפחות קוראים מיילים? רשימת תפוצה היא נועדת להזכיר לאנשים, שלום, אני פה, הנה אני יעל מחברת ה-XYZ, שאנחנו בעצם רוצים שהלקוח יזכור אותנו. נגיד לדוגמה עכשיו שאת מוכרת מכשיר לטיפול בכאבי גב, ואין לי כאבי גב עכשיו, את שלחת מייל, זה לא רלוונטי אליי, ראיתי שאת קיימת, אני עדיין משאיר את זה כי אני ספורטאי, ואני מדי פעם נתפס עם הגב או עם הרגל, ואני משאיר את זה בצד. כשיהיה לי כאבי גב, אני אזכור אותך ויחפש את המיילים האלה ויחזור אלייך. את תהיים בעצם אצלי פה בבק אוף מיינד שלי, את שותלת לי ואת צורבת את המותג שלך ואת הצורך שלך. הרעיון הוא לכתוב כותרות מאוד מאוד מושכות. הרעיון הוא לכתוב מיילים מאוד קצרים וממוקדים עם הנאה לפעולה ברורה. הרעיון הוא להיות בקשר עם האנשים שפותחים את המיילים. בתוך מערכות המיילים אפשר לדעת מי פתח ומי לא פתח. מי שפתח, תכניס אותו למשפח אחר, הרבה יותר אגרסיבי או הרבה יותר עם ערך. תשחקו עם המידע שאתם מקבלים בעולמות תוכן של המכונה הזאת, של רשימת תפוצה, תשחקו עם זה בצורה חכמה ביותר. מעבר לזה, כשאתם עושים פרסום בכסף, אפשר לקחת את כל רשימת המיילים או הטלפונים הניידים, ולפרסם רק לאנשים שנמצאים ברשימת התפוצה. זה חוסך המון כסף, ואנשים שרואים אתכם, יש סיכוי שהם יקנו לכם הרבה יותר מאשר כאלה שהם לקוחות חדשים, מזדמנים, מאשר לקוחות פוטנציאליים שנרשמו לרשימת התפוצה. אני מקווה שעניתי, אני עובר קדימה. אז אני רגע רק מחזיר אותנו חזרה לתוך מכונה העסקית. יש לנו את הצלע הראשונה, צלע הלידים. דיברנו על בניית רשת, להשתמש באנשים המשפיענים ביותר בתוך החברים שלנו, העוקבים שלנו, ולבקש מהם לעשות וובינר, המלצות, כתיבה עלינו וכן הלאה וכן הלאה. אחר מכן עברנו לבניית סמכות, איך יוצרים סמכות מתוך הלקוחות הפוטנציאליים באמצעות קבוצות מיקוד, באמצעות ניסוי, המלצות, ולאו דווקא להשתמש בתעודות, בתקנים או בכל הפרסומות השיווקיות. והחלק השלישי שלנו בתוך הלידים הוא חלק מאוד מאוד חשוב. הוא חלק שמדבר בעצם על השלב של העברה למחירה. אז בשלב הראשון בנינו את הרשת, ביקשנו מהאנשים הכי דומיננטיים אצלנו בחברים שלנו או בעוקבים שלנו להמליץ עלינו, לעשות איתנו וובינר, לכתוב לנו המלצה בדף שלנו. עברנו לסמכות, לקחנו קבוצה של לקוחות פוטנציאליים, נתנו להם להשתמש במוצר, הם העלו סרטונים, הם שמו אשטגים בפוסטים שהם מעלים, לאט לאט הצלחנו ליצור רעש וליצור פניות ראשונות אלינו, ומשם בעצם אנחנו צריכים לדעת להעביר למחירות. מה זה אומר להעביר למחירה?
בסופו של דבר, כל הפעולות שאנחנו עושים, הן פעולות שנועדו למכור. הסביבה הדיגיטלית בכל אתר בסופו של יום מגיעה למחירה, גם באתרים שנותנים רק ערך, וגם באתרים שרוצים למכור מהרגע הראשון. ולכן, כשאנחנו בונים אתר אינטרנט, כשאנחנו כותבים מאמר, כשאנחנו מעלים תמונה, כשאנחנו מעלים פוסט, מעלים סרטון ביוטיוב, מעלים פודקאסט, whatever it will be, המטרה שלו בסוף היא למכור. ולכן אנחנו תמיד צריכים להתחיל מהסוף, בדיוק כמו המכונה. אנחנו לא עושים מיליון פעולות, ואז שואלים את עצמנו מה אנחנו רוצים להשיג. אנחנו מתחילים ממה אנחנו רוצים למכור, ומשם הולכים אחורה, ומייצרים את הפעולות. אז גם כאן, העברה למחירות היא בעצם העברה לצלע של צד ימין, שנקראת מחירות. יש לנו לידים, ויש לנו מחירות. ברגע ששניהם, הקודקוד מחבר ביניהם בכל שלושת האזורים, אנחנו רואים שבעצם אפשר יהיה להגיע למקום שאנחנו מעבירים למחירה בצורה טבעית. מה זה בעצם העברה למחירה טבעית? אני לא רוצה להסתובב עם שלט תקנה, תקנה, תקני, תקנה, תקנה, תקני. זה מחרפן אנשים, אנשים חוסמים ואנשים לא רוצים לדבר איתנו כשאנחנו אומרים להם לקנות, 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 לקנות. מי מכם ניסה פעם להגיד, תקנו את המוצר שלי וגילה בעצם שאנשים מאוד באנטי כלפיו? תרשמו לי בצ'אט, זה חשוב. לבינתיים, אני... אני רואה דני שומרון כותב כאן, המודל לא מתאים לכל העסק, נראה שזה מתאים למי שמוכר ללקוח בודד. אז אני אסביר, דני, אנחנו תמיד מתחילים בדוגמה קטנה וצרה, המכונה העסקית עובדת בעסקים מאוד מאוד גדולים, שאני מלווה אותם, עסקים שהם גם מקומיים וגם בינלאומיים, אם מבינים את הפואנטה בנקודה אחת, על מישהו מאוד מאוד, אפשר להגיד אולי על מישהי שמוכרת בקבוקים מהבית, או על מישהי שמניקה, או על צלמת הריון, אפשר להבין את זה גם על איך מיישמים כזו מכונה ברשת שמוכרת רכבים. גם שם אפשר לעשות את זה, כמובן שהסקלים הם אחרים. מי שעובד רק עם תקציב ממומן ועולה לאיזשהו קמפיין וחושב שזה מה שיפתור לו את הבעיה, הוא מגלה שכל פעם הוא צריך תקציבים גדולים יותר ומשמעותיים יותר. אנחנו באמצע המודל, אני מציע שרגע אחד תסתכל על כל המודל ותחשוב בסקלים של העסק שלך, גם אם זה עסק של מיליוני או מיליארדי שקלים, איך אתה מיישם מכונה שהיא בעצם בונה אותך גם מלמטה וגם מלמטה, גם מלמעלה. מלמטה אנחנו מדברים על האזור הזה שנחשב לאזור האורגני, ומלמעלה זה האזור שנחשב ממומן. ביחד הם נפגשים ונותנים בוסט אחד לשני. במידה ויש רק פעולות שהן פעולות ממומנות, מה שקורה בדרך זה ממש כמו סוג של כדור, אתה לוקח אותו כחום או כאב ראש יורד, אין לך את האופציה הזאת, אז יש איזושהי החמרה במצב. אוקיי? אני רואה שכתבת שלא דיברת על העסק, על המודל, אני מדבר על המודל ועל סוג העסק. המודל הזה עובד בעסקים גדולים. בואו נתקדם. לגבי מערכת המחירה. מערכת המחירה היא בעצם מערכת שמגיעה בעצם מהרגע שבניתי ברשת את הנוכחות שלי, בניתי את הסמכות שלי והעברתי למחירות, כרגע מגיעה מערכת המחירות. לדוגמה, בואו ניקח דוגמה מעסק גדול יותר, כדי שזה גם יגע אולי יותר יהיה לכם יותר פרקטי. נגיד שאני, יש לי סוכנות למחירות, למחירת מכוניות. בתוך המכוניות, אני בעצם נגיד, קיבלתי עכשיו ליין חדש, דגם חדש, שאני רוצה לדבר על הבטיחות שלו, אני רוצה לדבר על הרמת הגימור שלו, אני רוצה לדבר על הנהירות החדשה שלו, הייצור וכן הלאה. נגיד שלקחתי בבניית הרשת את האנשים שהם האוריינטציה הגבוהה ביותר לרכבי שטח. אמרתי להם, בואו תמליצו על הרכב החדש. לקחתי 10, 20, 50, תלוי בגודל המותג. לאחר מכן עברתי בעצם סמכות, עברתי לבניית סמכות, שאותם אנשים עוברים ובעצם מצלמים את עצמם עם הרכב שטח החדש, ממש נוסעים בשטח. מכאן בעצם אני מעביר את האנשים שנרשמים בתוך הרשימת התפוצה שלי למערכת מחירות. מערכת מחירות יכולה להיות 3 סרטונים שבאים ב3 מיילים, או קבוצת וואטסאפ של טיפים לנהיגת שטח. שמה אני בעצם מתחיל לחמם את הלקוחות, ורק לאחר מכן אני עובר לשלב הבא, שבשלב הבא אני נותן בעצם הצעה שאי אפשר לסרב לה. אם עכשיו אני ראיתי בתוך קבוצת וואטסאפ של טיפים לרכיבת שטח, אחרי שראיתי מספר אנשים ברשת, אחרי שראיתי מספר סרטונים ברשת, קיבלתי מספר המלצות, ראיתי 3 סרטונים מגניבים, או הייתי בתוך קבוצת וואטסאפ של אתגרי שטח, עם הג'יפ החדש מסוג א' ב' ג',
אני נותן הצעה. בהצעה הזאת אני אומר לכל מי שנמצא בקבוצות פה, אם זה קבוצת טלגרם שיכולה להכיל יותר מ-256 חברים, או אם זה קבוצות וואטסאפ שהן מוגבלות בכמות שלהם, אבל אז יכול להיות כמה קבוצות ויותר קל לנהל את זה. אני אתן הצעה שאי אפשר, לדוגמה, בסוף החודש, ה-30 וה-31 לחודש, אני הולך לתת יום של לקוחות שרק מי שנמצא פה בקבוצה מוזמן, ושמה אני יכול בעצם לתת הצעה שלא ניתן לסרב, ולסגור עסקאות אמיתיות בתוך התהליך הזה. אז זה בעצם דוגמה לסוג של משפך בתוך מכונה עסקית, שעובד בצורה מאוד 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 מדויקת, אל עבר מטרות שהן מטרות שמתאימות לעסק ולגודל העסק. מכונה טובה עובדת בדיוק כמו שכך למשל רכב עם מנוע א' ורכב עם מנוע שהוא כבר פי 7 יותר גדול, הבסיס של המנועים הוא אותו בסיס, זה רק עניין של התאמות לגודל ולנפחים שהעסק עצמו צריך. ולכן הבסיס של המכונה עובד פיקס בכל הגדלים, בכל סוגי העסקים, אם זה שירותים ואם זה מוצרים פיזיים ואם זה מוצרי ענן ואם זה מוצרי סטארט-אפ שעוד לא התחלנו לעבוד בהם. זו הדרך לגשת לתוך מערך שיווקי כדי ליצור את המכונה העסקית בתוך העסק. בואו נתקדם. השלב השלישי בתוך השלב של המכירות הוא בעצם מסע הלקוח. הלקוח קנה מאיתנו, קיבל הצעה, הוא עבר איתנו בעצם שלב, הוא ראה ובנינו את כל שלבי האימון, חיממנו אותו על המוצר ויש לו צורך אמיתי ונתנו לו הצעה. בשלב הזה הלקוח בעצם מגיע אלינו לתוך האירוע שקבענו, לתוך האירוע שהזמנו אותו, או לשלב שהוא צריך לקבל החלטה. פה אנחנו בעצם רוצים ללוות אותו ולתת לו את כל האפשרויות להתמודד בעצם עם כל ההתנגדויות שיעלו בשלב הזה, וגם באפטר סייל של הקנייה. זה אומר שעכשיו אנחנו, כשאנחנו מכירים את הלקוח שלנו, שיש לנו איתו מערכת יחסים, אנחנו רוצים לתת לו את ההצעה המדויקת ביותר שמתאימה לו. לדוגמה, אם אני למשל חברה למזרונים, אז אני אתן לו את ההצעה הזאת של לקנות מזרן עם אפשרות של החזר תוך 30 יום, ובתוך מסע הלקוח אני ארצה לתת לו רגע אחד, את כל החיבור אליו בצורה הטובה ביותר שתעלה לכל התנגדות. לדוגמה, האם זה מתאים לסוג כאבי גב או לספורטאים או לסוג אדם מבוגר, האם המזרן גבוה, המזרן נמוך, אני ממש אתן לו פתרון שהוא פתרון מותאם אישית לצרכי הלקוח, כך שהלקוח יוכל להיות מאוד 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 מחובר והקנייה עצמה תנהל ולא תהיה אפשרות ללקוח בעצם לא לקנות כי המוצר לא מתאים לו. הוא יקבל החלטה כי המוצר מאוד מאוד מתאים לחיים הפרטיים שלו. בשלב השלישי אנחנו בעצם רוצים לעבור לשירות מעבר למצופה. אנחנו עוברים לשלב הזה, לצלע השלישית, שהיא צלע הרחבת העסק, רק כשאנחנו שולטים מעולה בלידים ובמחירות, בכל ששת השלבים. אנחנו לא יכולים לעבור להרחבת העסק לפיתוח עסקי, כשאין לנו מנגנון לידים, שאני יודע לגייס לידים בצורה אורגנית מעולה, ואין לנו מנגנון מחירות שיודע לתת שירות בצורה מעולה ויודע לסגור עסקאות. אנחנו צריכים לשים לעצמנו יעדים, ליעדי סגירה. כל כמה לידים אנחנו סוגרים. אם אנחנו עסק שיש לו 4 אנשי מחירות, כמות הלידים שנצטרך היא לא כמו מישהו שיש לו כמות שהוא בעצם one man show. זה ברור. ולכן, מהחלק של הלידים אנחנו צריכים לדעת כמה לידים אנחנו צריכים לייצר, ובחלק של המחירות כמה עסקאות אנחנו יכולים לסגור. רק ששני השלבים האלה מוכנים, אנחנו עוברים לשלב הבא. השלב הבא הוא שלב של שירות מעבר למצופה. שירות מעבר למצופה הוא בעצם איפה אני מפתיע את הלקוח שלי. אני מפתיע את הלקוח שלי במקום שהוא לא מצפה לו. לדוגמה, מכרתי לו רכב שמותם אליו אישית, מותם לשטח, הוא מקבל ממני כל רבעון הזמנה לטיול שטח עם קבוצת אנשים כמוהו, בחתך הגילאים, שיש להם את הרכב, ומגיע מדריך שפוגש אותם בנקודה מסוימת, מלביש אותם בערכי המותג, אם זה דגל, אם זה עץ ריח, אם זה קפה בשטח וכן הלאה וכן הלאה, ולוקח אותם ונותן להם טיול שהוא טיול חווייתי עם האוטו, עם הרכב שלהם, עם הג'יפ שלהם, ג'יפ השטח שלהם שהם קנו ומחזק את הקנייה והופך אותם להיות שגרירים. הם לא מצפים לזה, ושזה חוזר רבעון אחרי רבעון, הם הופכים להיות גרופי אמיתי של המותג שלכם והופכים להיות ממליצים. זה נכון לגבי צלמת הרעיון, וחברת ייבור רכבים או חברת ייבור מוצרי מזון. צריך להפתיע את הלקוח ולתת לו שירות מעבר למצופה. בשלב הבא אנחנו בעצם רוצים למנף את העסק.
אנחנו מבינים שאם, לדוגמה, אנחנו בן אדם אחד, אנחנו יכולים להגיע בזמן שיש לנו לעבוד, ב-24 שעות ביממה, לכמות מסוימת של לקוחות, לכמות מסוימת של פעולות. אם אנחנו עסק גדול ויש לנו 20 מוכרנים, אנחנו יכולים להגיע למקסימום לתפוקה של 20, 23, 4 אנשים. אנחנו לא יכולים להגיע לתפוקה של 50 אנשים. ולכן בשלב הזה אנחנו נבנה את המטריציה של כל המערך גיוס לידים שלנו, ואת מטריציית המחירות שלנו, ונמנף אותה. נמנף אותה לשלב הבא שלה לפי התוצאות שאנחנו רוצים להשיג בסוף המכונה העסקית שלנו. כאן זה השלב שמגיעים אליו, כשאנחנו יודעים להפתיע לקוחות, אחרי שלמדנו לטפל בלידים ולייצר לידים בכמויות, עוד לפני שהלכנו לממומן, ולשלב של המחירות, אחרי שהגענו למצב שיחס ההמרה שלנו הוא פנומנל. בשלב הזה אנחנו ממנפים את העסק באמצעות גיוס אנשים נוספים בהתאם ליעדים ולמטרות שלנו. בונים מערכי הדרכה, חפיפה ומגדילים סקיילים כדי שנוכל ללכת קדימה ופשוט למכור יותר ולתת שירות טוב יותר, לפתור בעיות גדולות יותר. ובשלב השלישי אנחנו בעצם רוצים לייצר אוהדי על. הגדלנו את העסק, הגדלנו את מערך הלידים, הגדלנו את מערך המחירות, הפתענו את הלקוח, הבאנו עוד כוח אדם לתוך העסק, זה השלב שאנחנו מתמקדים בלייצר אוהדי על אמיתיים, כאלה שהולכים ואומרים, תשמע, אתה לא מבין, אתה לא מבין, אני קניתי עכשיו, למשל באפל זה היה מאוד נפוץ, מאוד נפוץ, קניתי למשל את האייפון שלי, עוד לא יצאתי מהחנות, הם כבר הגדירו לי את המייל, הם עשו לי את, הם הגדירו לי את כל ההגדרות, ויצאתי מהחנות כשהטלפון שלי עובד. תחשבו על המותג שלכם לרגע אחד, איך אתם מייצרים מותג שעובד עוד בתהליך הקנייה, הלקוח מוצא את עצמו בתוך המוצר ומפתיע את הלקוח וגורם ללקוח להיות אוהד שלכם, שגריר שלכם, שהולך ומספר את סיפור ההצלחה עם הפתרון שפתרתם לו לבעיה הענקית, איתה הוא הגיע אליכם. רק ככה אתם תוכלו ליצור מכונה שהיא כל הזמן גדלה. המכונה מתחילה כרגע קטן כדי שאתם תבינו רגע אחד את המודל, והמודל עצמו יהיה ברור מאוד. מפה, קחו את הסקיילים שלכם. אם אתם נמצאים כרגע באלף, אתם שרתים כרגע 1,000 לקוחות בחודש, 10,000 לקוחות בחודש, זו המכונה שתיקח אתכם ותגדיל אתכם כמה רמות קדימה. אני רואה שאלה נוספת שהגיעה מעידן, מה קצב הדיבור המומלץ, והוא כותב לי שהם מוכרים שירות. אז קודם כל, אני אומר שהקצב, הדיבור המומלץ, הוא כשיש לכם להגיד משהו חדש וקונקרטי ואמיתי ללקוח. אם אתם מתחילים לכתוב מייל, ואתם רואים שבתוך המייל הזה, מה שיש פה זה תקנו, תקנו, תקני, תקנה, אתם מבינים שזה יעצבן, וזה היה מעצבן אתכם, ולא הייתם רוצים שישלחו לכם ג'אנק. לא הייתם רוצים גרביץ' שלכם לתוך המייל, אבל אם אתם תשלחו אפילו שני מיילים בשבוע, שכל מייל הוא יותר מעניין מהשני, כי הוא עוזר לאנשים לפתור בעיה אמיתית שיש להם, אנשים יפתחו את המיילים, ואין לזה כנראה מספר אמיתי שמוגבל. כמובן, כל דבר בגבול הטעם הטוב. אני מכיר חברות שמדברות 3 פעמים בשבוע, ואני מכיר חברות שמדברות פעם בחודש או פעם ברבעון, כי אין להם משהו אמיתי להגיד ללקוחות. כשיש להם משהו אמיתי להגיד ללקוחות שהוא פותר בעיה אמיתית, שם הם מתחילים. אם אני אקר למשל רשת הסרת שיער, שכל היום תשלח, הנה מבצע 20% הנחה. זה כנראה מיילים שאני אסיר אותם מהר מאוד. אבל אם היא תשלח לי, לדוגמה, טיפים לדוגמה לשמור על האור, טיפים לכאלו של עדויות של אנשים שעשו, נגיד, הסרת שיער, אחרי שנה מיום שהם עשו, אחרי 5 שנים מיום שהם עשו, ומתי אנשים חוזרים וכמה זמן זה מחזיק, זה אולי מחזק אצלי את כל השאלות התנגדויות שלי, וכן הלאה וכן הלאה. תנסו למצוא דרך המתלה לדבר עם הלקוחות שלכם עם ערך. אושרי שואל, תן דוגמה ל-B2B, ל-Business to Business. מצוין, אושרי, תודה רבה שאתה מעלה את התחום. כמובן, יש לנו שני תחומים. יש B2C, שזה Business to Customers, ויש את ה-B2B, שזה Business to Business. כש-Business to Customers זה נראה מאוד ברור ומאוד מוחשי, שזה Business to Business, זה מצריך רמת שיח שהיא רמת שיח שונה מול העסק שאנחנו באים אליו במגע. נגיד שאני חברת ייעוץ ואני מוכר עכשיו לעסק של משרד עורכי דין גדול, אני מוכר את שירותי הייעוץ שלי. איך אני יכול בעצם לבוא ולפנות אליו, אם זה ברשימת תפוצה או אם זה באמצעות המכונה? כל הפנייה שלי תהיה, זה קודם כל כשאני מבין מה העסק מולי צריך, מה אני יכול לעזור לו, מה הבעיה שלו ומה הוא סובל. היום למשל שאני מסתכל על כל העולמות תוכן האסטרטגיים שאני נותן אליהם שירותים,
אני מסתכל ויודע שמשרד גדול, יש לי משרדי עורכי דין גדולים שעובדים איתי, שאני מסתכל על הצרכים שלהם, הצרכים שלהם זה לאו דווקא בלקוחות, זה לאו דווקא בעולמות תוכן של חשיפה, זה לאו דווקא בעולמות תוכן של הגדלת מחירות, זה הרבה פעמים דווקא במיקוד פנימה ויצירת ערך אמיתי ללקוחות הקיימים. אם אני יודע שאין להם בעיה של חשיפה, אם הם נגיד מהטופ 5 שנמצאים בה, אני בכוונה לוקח דוגמאות קיצון כדי שתבינו אותי בדיוק כמה זה יכול לאתגר ולעניין. אז אם אני לוקח לקוחות שהם בטופ 5 בתחום שלהם, ואני אפנה להם ואגיד להם בואו אני אביא לכם עוד לקוחות, אני לא רלוונטי ולא מעניין אותם. אבל אם אני מסתכל ואני אומר, רגע, הם סובלים ממה? הם סובלים דווקא בלתת שירות יותר טוב ללקוח. הם סובלים מהמקום של להוציא לקוחות מרוצים. הם סובלים אולי מהמקום של כל המערך הפנימי, השיח הפנימי בתוך הארגון וכן הלאה וכן הלאה. ומפה אני אבנה את המכונה שלי. אני אחפש אנשים שסובלים מאותה בעיה, אולי בסקלים אחרים, אולי באזורים דומים לזה, ומשם אני אפעיל את המכונה. לדוגמה, אני יכול לקחת משרדי עורכי דין בינוניים, לעשות איתם איזושהי עבודה אם אני רוצה להשיג את הגדולים, ולהתחיל לבנות איתם רשת מהעולם תוכן הזה, של עבודה על כל הנושא של רמת זביעות רצון של לקוח, הלקוח מביא לקוח, האם כדאי יותר לפרסם ולהביא לקוחות חדשים, או האם כדאי סיפורי הצלחה לעזור ללקוחות שיביאו הם את הלקוחות החדשים הנוספים, בעצם לקוח מביא לקוח. ומפה אני אבנה את הסמכות שלי ורק אז אני אעביר אותם לתהליך של מחירה, שהוא תהליך שיסביר להם את כל התהליך. תן דוגמה של מה? אוקיי, יש לנו עוד חברה לדוגמה בתחום ה-IT. אם אני מסתכל למשל על חברה שאנחנו מלווים, שהיא חברה שמתעסקת בעולמות תוכן של IT. בתוך עולמות תוכן של IT, אנחנו יכולים לראות שהיום כל אחד מאיתנו יודע כבר להגדיר את המייל שלו, רוב האנשים הם כבר דיגיטליים, יודעים לטפל בבעיות Windows, יודעים להתקין Windows, היום הכל יורד בענן, יש היום את ה-Office 365, מי שעובד ב-PC ובמקים, זה עוד יותר פשוט, ולכן היום אנשי ה-IT, הם הפכו להיות אנשים שאנחנו יודעים לקמת את זה לתוך שעות עבודה. איש IT שווה 150, 200, 300 שקל לשעה, ואנחנו היום לא ניתן להשקיע בזה השקעות גדולות, כמו בעבר, לפני עשור למשל. ולכן, כל תעשיית ה-IT היא תעשייה שהולכת והופכת להיות תעשייה שנשחקת, ובעולם הפרילנסרים, אפילו כל הנושא של העלות לשעה הולך ונשחק ויורד. במקום להיות במקום שאתם חברת IT, למה שלא נהיה חברה שמתעסקת בסייבר ויודעת לתת הגנות לעולם הסייבר, יודעת לתת IT for cyber, יודעת לתת את כל העולם תוכן של תשתיות סייבר, לעשות joint venture עם חברות שיש להם מכשור כמו סיסקו, כמו בזק, ולדעת לתת מהאינטרנט עם תשתיות שהן מוגנות סייבר ועד לשרתים עצמם שהן מוגני סייבר, ואז לתת את כל ההגנה של עבודה מרחוק ועוד ועוד ועוד. ככה בעצם בעולם של B2B לקחנו חברה של IT והפכנו אותה לחברה שהיא מומחית בסייבר, שיודעת לתת גם מענה לפריצות סייבר ולדעת לתת לחברות האשראי אישור שהיא בדקה את המערכות בעזרת חברה נוספת של Joint Venture, שיודעת לבדוק את כל עולם התוכן של פריצת הסייבר ולתת אישור לחברת האשראי שאפשר להחזיר את האתר לאוויר ולהתקדם קדימה. זה בעצם לייצר ערך הרבה יותר גדול בעולם ה-B2B שיושב בסופו של יום על הפתרון ועל כל המהלך הזה של בניית המכונה. אני רואה שיש שם שאלה נוספת. כן, אז אני רואה שיש שאלה איך זה מתאים ליצואן ישראלי של מוצר. מצוין, שאל את זה מורדכי. שלום מורדכי, תודה על השאלה. זה העולם תוכן של יצואן ישראלי הוא עולם תוכן שהוא דומה לכל מי שמשווק. גם יצואן הוא בסופו של יום משווק מוצר. כשאתה משווק מוצר אתה מוכר אותו B2B, או אולי אתה מוכר את זה כבר ללקוח קצה בצד השני של העולם. לעולם תוכן הזה גם אנחנו צריכים לבנות את המכונה שתעזור לנו לעזור ללקוח הסופי. כשאני עובר ללקוח הסופי, אני בעצם צריך לבנות את המכונה. יכול להיות שהמכונה שלך, כל המכונה צריכה להיות מושתתת על מדינת היעד שבה אתה מתרגט לעבוד. הבסיס הוא אותו בסיס. ההתאמות שתצטרך לעשות כהתאמות לתוך תהליך המחירה שלך,
הן התאמות מקומיות במדינת היעד שאליה אתה פונה. זה אומר שאם אתה עכשיו מוכר בספרד, אתה תצטרך לחשוב רגע אחד, אתה נגיד מוכר לחנויות, אתה יצואן שמוכר למפיצים שמוכרים לחנויות. אני הייתי הולך ללקוחות קצה, לסוף של הסוף של האנד יוזר, ואיתם בונה את הרשת במטרה ליצור ביקוש מלמטה למעלה. ורק אחר כך יהיה לך הרבה יותר קל לתת ביטחון למפיצים שלך, או לחברות שאיתם אתה עובד, למכור את המוצר לאנד יוזר. אוקיי, אני מקווה שעניתי. כן, בואו נמשיך, בואו נתקדם. הייתי רוצה רגע אחד שאנחנו נעשה תרגיל, אני שלחתי לכם חוברת, החוברת עבודה, אנחנו שלחנו לכם אותה ממש במייל, תזכורת על, על האירוע היום. יש לכם בה חוברת עבודה שאני רוצה שתיקחו רגע אחד את, את המכונה העסקית הזאת, ותחשבו רגע אחד איפה אתם אדומים, איפה אתם צהובים, ואיפה אתם ירוקים בתוך כל שלבי המכונה. ככה אתם תוכלו להבין מהר מאוד איפה אתם צריכים לשים את האצבע ולעשות עבודה, כדי שהמכונה שלכם תעבוד טוב יותר, ממוקד יותר, ותלך אל עבר המטרות שאתם הגדרתם בתחילת התהליך, שאותם תרצו להשיג בסוף. אז איך זה נראה? זה נראה בדיוק כך. יש לנו את כל שלבי המכונה. אם אין לכם את כרגע את החוברת, אל תתעסקו בזה, פשוט תעתיקו את המשולש ברגע אחד. למשל, תשאלו את עצמכם, בבניית רשת, אני אדום, אדום זה אומר אני בבעיה, אני צהוב, אני בינוני, אני ירוק, אני מצוין בבניית רשת. תסמנו לעצמכם ממש בדקה אחת, בכל שלב ושלב מהמכונה, אם אתם אדומים, צהובים או ירוקים. בואו נראה את התמונה האמיתית לגבי העסק שלכם. האם אתם צהובים יותר באזורים של הלידים, אדומים יותר באזורים של המחירות, או אולי אתם כבר עסק מאוד מתקדם והגעתם לשלב של הפיתוח העסקי, ואתם נמצאים באדום או צהוב או ירוק בתוך האזורים של הצלה השלישית? האם זה בשלב של אוהדי העל, או ממש בשלב הראשוני של שירות מעבר למצופה? אתם מוזמנים לרשום לי בצ'אט, במה אתם הכי אדומים, במה אתם הכי ירוקים, שנוכל לדעת איפה צריך לחזק, ולתת לכם יותר יכולות שתוכלו, ודוגמאות שתוכלו להטמיע אצלכם מיד בעסק. צהובים, אדומים, אולי ירוקים, באיזה שלב של העסק. לדעת שאתם רושמים כדי שנספיק יותר ויותר. אולי החיפוחות טובים בניסוח שמביא למחירות. אוקיי, אילה, את מדברת, אני מניח, על הצעה שאי אפשר לסרב לה. אוקיי, אז בואו נעמיק רגע. בואו נעמיק בהצעה שלא ניתן לסרב לה. אז הצעה שלא ניתן לסרב לה. נגיד שאני יצואן, בואו ניקח את זה ממש לדוגמה, אני חושב שמייצגת פה במכון הייצוא. נגיד שאני יצואן, עברתי את כל השלב, בניתי את הרשת, אני ממש מסתכל על האנד יוזר, זה שהולך להשתמש במוצר שלי, במדינת היעד, אליה אני משווק. אני לא מדבר על זה שקונה ממני, אלא זה שקונה ממי שקנה ממני. אני הולך ממש כמה רמות קדימה, לשם אני בונה את הרשת שלי. ואני רואה שיש המלצות במדינת היעד, אני רואה שאנשים מדברים בסמכותיות, ואני מפנה את זה למחירות, אני בונה את המשפך, אם זה קבוצות וואטסאפ, אם זה סרטונים, אם זה פודקאסטים, אם זה קבוצות עבודה וכו' וכו' וכו', אבל בפועל כשאנשים מגיעים לשלב של הקנייה, ההצעה היא לא אטרקטיבית. מה זה הצעה אטרקטיבית? הצעה אטרקטיבית היא לא הצעה בחינם. אנשים בחינם לא מעריכים, הם מתייחסים לזה בזילות הרבה פעמים. הצעה שלא ניתן לסרב לה, היא בעצם הצעה או עסקה שבעצם לא ניתן לסרב לה, היא עסקה קודם כל שיש בה רכיב ראשון, והרכיב הראשון שנמצא בה הוא הרכיב של לתת לזה זמן. למה אני צריך לקבל החלטה עכשיו? לדוגמה, המבצע הוא רק ל-30 ול-31 בחודש, באולם הרחבים יש ימי מחירה מיוחדים. רק שם תקבלו את רמת הגימורים המיוחדת שלנו. אז קודם כל יש תוקף וזמן שגורם לאנשים רציניים פשוט להגיע אליכם ולקבל החלטה בזמן שנתתם. הם לא צריכים להצטייץ בבית, הם לא צריכים להתעסק בגיוס אשראי, הם באו לקנות. אנחנו רוצים את האנשים שמוכנים לקנייה בשלב הזה. ולכן בהצעה שלא ניתן לסרב לה, אנחנו צריכים לדעת שקודם כל יש לנו תקיפות של זמן, ולמה אדם צריך לקבל החלטה עכשיו, ולמה כדאי לו לקבל עכשיו. שלב השני בהצעה שלא ניתן לסרב לה, מדובר בהצעה שווה מאוד, כדאית מאוד, שהלקוח
אחרי שהוא נוצר בו הצורך הפנימי למוצר, אנחנו מציעים לו משהו שפשוט יפתור לו בעיה מיידית, אמיתית. אנחנו לא נותנים לו משהו שהוא מופשט, שיווקי, שרק early adapter הגיע. אנחנו נותנים לו משהו שהוא ממש צריך אותו. לדוגמה, אם עכשיו יש עכשיו פריצות סייבר, אם אני נותן לו עכשיו איזושהי הגנה לסייבר, שאני עושה לו בדיקה חינם לכל תהליך הסייבר, ונותן לו איזשהו דוח תיקונים, שבדרך כלל אני לוקח על הייעוץ הזה כסף, בשלב הזה אני נותן לו את ההבחנה שלי בחינם, אבל את כל העזרה הראשונה היא עזרה ראשונה שהיא בעצם בתשלום, ואולי יש לזה איזושהי חבילה, שהיא חבילה שאם אני אסגור אותה עד תאריך מסוים, אני אקבל אותה לשלושה חודשים במחיר מוזל, ולאחר מכן אני אעבור לשלב שההצעה הזאת היא הצעה אולי עם ערך יקר יותר עבור המוכר. אז אני מקווה שעניתי גם דחיפות של זמן, גם פתרון בעיה אמיתית וגם פרקטיקה. זה מה שהופך הצעה שלא ניתן לסרב לה, להצעה קונקרטית אמיתית שנרצה לעבור עליה קדימה. אוקיי, תודה, תודה אילה. בואו נמשיך ונסתכל רגע אחד על ההמשך. אז זה בסדר גמור, בואו אפשר להתקדם. ואני רוצה, לפני שאנחנו מגיעים לסיום וניתן עוד זמן לשאלות, אני רוצה רגע אחד לתת לכם גם את האפשרות לשמוע קצת על מה אני הולך לתת לכם במתנה היום, כי באתי לפה ואני מאמין שאנשים מחליפים בתוך העולמות שלהם מתנות כשהם נפגשים. אז קודם כל, אני רוצה לספר לכם שאנחנו עושים כמה דברים. מעבר לזה שאנחנו נפגשים עם חברות ומלווים אותם, אנחנו גם עושים אקסלרטור עסקים קטן, ששם אנחנו מלמדים ממש כתיבת נוסחאות עבודה, פורמולות עבודה, שהן קונקרטיות ומותאמות לכל עסק, שמייצרות גדילה אמיתית במחירות. גם יש לנו משם יצואנים, וגם יש לנו חברות גדולות, וגם יזמים שהם יזמים בתחילת הדרך. הפסיפס הזה מייצר משהו מאוד מעניין בקבוצות האלה, אבל זה אחת מהפעילויות שלנו. ורציתי גם לתת לכם את האפשרות, ממש לחמשת הראשונים, שיקחו את הטלפון שלי פה מהמסך, וישלחו לי מייל או וואטסאפ, ויגידו שהם רוצים שיחה של לדבר על המכונה העסקית שלהם, על איפה הם תקועים, אני ממש אחזור אליהם ואתן להם שיחה אמיתית איתי, זאת לא שיחת מחירה, זה שיחה רגע אחד להקשיב לצרכים שלכם, ולראות איך אפשר רגע לפתור, לעשות התאמות שהמכונה שלכם תעבוד טוב יותר, מהר יותר, ממוקד יותר, ותלך בעצם למקום שהיא פשוט תוכלו להפיק ממנה עוד ועוד ערך. אז ממש לחמישה הראשונים, אני מבטיח שאני חוזר, זה יקרה במהלך השבוע הקרוב, ולכן כל מי ששולח, אני רואה שכבר אנשים שולחים פה, הוואטסאפ שלי קופץ על השולחן, אז זה כבר נהדר, אז רק מי ששולח, להתעזר טיפה בסבלנות, מבטיח שאני חוזר לכולם. תחזור רגע שקף אחד אחורה למכונה, בוא נראה. אז גם עניין המחיר, זול נראה מזויף ויקר, לא מדבר לכולם, ללכת על האמצע יותר, מה עדיף מבחינה לשדר איכות, כי השירות שלנו מאוד איכותי, אבל המחיר נמוך יחסית לשוק. אז קודם כל, זאת שאלה מצוינת, קודם כל אין פורמולה אחת שעובדת, אם זול או יקר או במתנה או בגביית כסף. חשוב מאוד מאוד להבין שהרעיון הוא לא למכור בזול או לא לתת מתנות, הרעיון הוא לגרום לאנשים להבין שיש לך את הפורמולה ביד שיכולה לפתור להם את הבעיה. דמייני רגע אחד שיש לך איזושהי גלולה שהיא גלולה אמיתית שפותרת עכשיו בעיה של מחלה מאוד קשה. את פשוט לא ישנה בלילה, דופקת בדלתות ורוצה לתת את זה לכל חולה שיבלע את זה. רק כדי שהוא יהיה בריא וכדי שהוא יוכל ללכת קדימה. אותו דבר זה בדיוק עם המוצר שלנו. כשאנחנו מבינים מבפנים שיש לנו מוצר שיודע לפתור בעיה ענקית, בעיה גדולה, בעיה קונקרטית, אנחנו נרצה להציע את המוצר הזה בצורה הטובה ביותר לכל לקוח פוטנציאלי שלנו. שימו לב, כשאני מדבר, אני מדבר לא על לקוחות, אלא על לקוחות פוטנציאליים. אנחנו רוצים לדבר עם הלקוחות שהם הרלוונטיים ביותר אלינו, למוצר שלנו ולפתרון שלנו. לא משנה איזה עסק אתם ומה הגודל שלו, אתם לא יכולים לעזור לכל הלקוחות. לא כל האנשים בעולם שותים קוקה קולה, אין מה לעשות. יש אנשים שמעדיפים לשתות רק מים, ויש אנשים שלא מעדיפים בכלל שתייה ממותקת, הם מעדיפים רק שתייה טבעית. ולכן קוקה קולה, כמה שהיא תהיה גדולה, לא יכולה לעזור לכולם. אבל קוקה קולה כן יכולה לתת ערך ללקוחות הפוטנציאליים שלה, של שותי השתייה המוגזת המתוקה, שאיתה היא רוצה לדבר, ולכן היא תתמקד כל הזמן בקהלים האלה, ולא בקהלים
שהם הקהלים אולי מבוגרים, אולי אנשים ששותים שתייה טבעית או מים וכן הלאה. אז כשאתם מסתכלים רגע אחד על מה אתם מציעים ללקוח שלכם, אתם צריכים להבין קודם שיש פתרון אמיתי, שהפתרון שלכם מעודק עד הסוף, ושאתם מדברים על הלקוח הנכון. איך יודעים שמדברים על הלקוח הנכון? אנחנו כל הזמן גורמים ללקוח לבצע פעולות. אני תמיד אומר שהלקוח שלי עובד אצלי. מה הכוונה? הכוונה זה שעד שהוא שולף כרטיס אשראי, הוא עובד אצלי. מהרגע שהוא שלף כרטיס אשראי, אני עובד אצלו. מה הכוונה? איך זה בא לידי ביטוי? תמיד אנחנו ניתן לכם בעצם ללקוחות הפוטנציאליים שלנו, אנחנו ניתן משימות. תירשמו לוובינר, תתחברו לוובינר, תורידו את החוברת, תשאלו שאלות, תענו על סקרים, הכל באות תף של פעולה שאני נותן לכם לעשות. ברגע שאתם, מי מכם שיבין שאני יכול לעזור לו להפעיל מכונה אמיתית בתוך העסק שלו, אוטומטית יפנה אליי, ומאותו רגע שהוא יסחור את השירותים שלי, אני עובד בתוך החברה שלו, זו זכות שלי לעזור לו, לעזור לה, להתקדם וליצור מכונה עסקית שתייצר לו יותר פניות, יותר, יותר מחירות ויותר הצלחות עם לקוחות פוטנציאליים. ולכן, תחשבו תמיד בהצעה מה שאתם מציעים, האם זה מדבר ללקוחות הפוטנציאליים, האם יש פה פתרון אמיתי, האם יש כאן ערך אמיתי, והאם ההצעה היא מספיק קונקרטית כדי שאני אקום מהכיסא ויבצע פעולה. כל המטרה של כל עולם הדיגיטל היא בעצם הנעה לפעולה. ברגע שבן אדם מונה לפעולה, יש לנו מחירה. אוקיי? עוד שאלות? עוד שאלות, שאלות, זה בדיוק הזמן שלכם לשאלות. מצוין, אז אנחנו ממש מגיעים לסוף. אני הייתי רוצה להזמין אתכם לתוך העולמות שלנו, שזה בעצם העולמות של הדיגיטל. הייתי רוצה להזמין אתכם לעקוב אחרינו, יש לנו קהילה שנקראת קהילת מגדלור לעסקים. אנחנו ממש כרגע נעלה בתוך הצ'אט כאן לינק, שתוכלו להתחבר לתוך מגדלור לעסקים, קהילה מדהימה שם כבר מעל 2,200 עסקים שנמצאים, משתפים ועוזרים אחד לשני לגדול, עסקים בכל הגדלים, יש שם גם יצואנים, ותוכלו למצוא שם חלק מהאנשים שאתם מכירים, שהם מאוד פעילים בקבוצה, וליצור את האפשרות הזאת שגם לכם לקבל מידע, לקבל ידע, ולתת חזרה לתוך הקהילה העסקית. אני הייתי מוטי אזולאי, מגדלור לעסקים, היה לי עונג גדול להיות כאן, ואני רוצה להחזיר את השידור אליכם. מבקשים רגע אחד לראות את השקף עם המייל שוב, אז בואו נעלה את זה רגע לפני שאני מחזיר את השידור. בואו נעלה את זה. זה יופיע לכם גם בצ'אט, תכף הכתובת מייל שלי והנייד שלי. אז הנה אנחנו מעלים את השקף שוב שתוכלו לרשום. מצוין, אני מקווה שכולם צריכים לרשום. זה מוטי את מגדלור, קו אמצעי ישראל, COIL. והנייד שלי הוא 052-603-2111. תודה לכולם, היה לי עונג גדול להיות כאן ולהתארח כאן איתכם. דפנה, אלייך שם, במכון הייצוא. תודה רבה, מוטי. אכן היה מאוד מעניין ויעיל, ואני בטוחה שיספק חומר למחשבה וגם כלים פרקטיים לכל המשתתפים. אז אני רוצה להודות לך, אני רוצה להודות לצוות מאחורי הקלעים, לענת, לאילן ועינת, לכל מי שעזר, ולכם שהשתתפתם, הוובינר יעלה לאתר המכון, מחר לדעתי, ותוכלו לצפות בו שוב, שיהיה לכולם בהצלחה, חג שמח, ונתראה באירועים הבאים. מצוין, חג שמח, תודה, להתראות.